מיד בעולם היום, רגע לפני שנפתח אחד המשפטים המתוקשרים בארצות הברית, בו נטבעה רשת פוקס ניוז בטענה ששקרה לצופים שלה, הודיע במפתיע בית המשפט שהצדדים הגיעו להסדר, וזה הסדר יקר. פרשננו שמואל רוזנר יהיה עם הרקע לתביעה וגם לפשרה שהגיעה ברגע האחרון, לפני ששלל הכוכבים עולים לדוכן העדים. נהיה גם עם דרמה משפטית אחרת, לא פחות גדולה, מוקדם יותר החודש, הודו הפכה למדינה המאוכלסת ביותר בעולם. הרבה מאוד אנשים מזהים בתנועות ותמורות חברתיות שעשויות לשנות את המדינה הזאת מקצה לקצה. השינויים האלה מקבלים עתה ביטוי בתביעה ייצוגית של זוגות חד מיניים, שהדיון בה החל אתמול בבית המשפט העליון של המדינה, נהיה גם שם. וגם, בעוד קצת פחות משבוע, תארך כאן ביום העצמאות הופעה של הזמר הלאומי טדי אפרו. כלומר, הזמר הלאומי של אתיופיה. לא כאן שלנו, מי שהצליח מצד אחד להיות קול מחאתי בועט, ומצד שני להיות גורם מאחד, כזה שהצליח להביא גם את הרגל לבמה המרכזית, וגם לחבר את הצעירים למוזיקה האתיופית המסורתית. שוב שלום לכם ולכן. על רקע האימות בין ישראל לאיראן מגיע היום שר החוץ אלי כהן לאזרבייג'אן, שחולק את גבול עם איראן, לביקור שמסמל התקרבות ביחסים. נוב ראובני, אתה התלוות על הביקור הזה, ולשר כהן יש אחריו יעד נוסף, לא פחות מעניין. נוב. כן, שלום לך מיכל מבקו, כאן ישלים היום את ביקורו המדיני שר החוץ אלי כהן, הגיע לכאן אמש, הבוקר נפגש כאן עם נשיא אזרבייג'אן אילהם אלייב, פגישה שתוארה על ידי הנוכחים בה כחמה מאוד, חיובית מאוד, הנושאים שועלו על ידי הנציגים משתי המדינות היו נושאים דומים, זהים אפשר לומר, דיברו בין היתר על הסיוע לאוקראינה, על היחסים עם איראן, הנושא האיראני, ועל חשיבות היחסים הביטחוניים בין שתי המדינות הללו. לאזרבייג'אן, נזכיר, יש גבול עם איראן ויחסים מתוחים איתה, שהופכים להיות עוד יותר מתוחים ברקע התחממות היחסים בין אזרבייג'אן לבין ישראל. הערב כאמור הסתיים הביקור של שר החוץ כאן, ומפה הוא יעבור ליעד מעניין ביותר, והוא טורקמניסטן. זו אחת המדינות המסוגרות ביותר בעולם, יש מי שמשווים אותה בעניין הזה לצפון קוריאה, יש שם נשיא חזק, נשיאות שעוברת מאב לבן. לישראל יש יחסים עם טורקמניסטן כבר קרוב ל-30 שנה, אבל עד עכשיו לא הייתה שם שגרירות קבע, אז מחר במסגרת הביקור של שר החוץ יחנך מבנה הקבע של שגרירות ישראל באשגבת בירת טורקמניסטן, שזו מדינה שיש לה גבול יבשתי ארוך מאוד עם איראן, יותר מ-1,000 קילומטרים, והשגרירות שנבנתה שם ותחנך מחר תהיה השגרירות הישראלית הכי קרובה לגבול עם איראן. שימי לב מיכל, פחות מ-20 קילומטרים מהגבול עם איראן, וזה כמובן מעביר מסר לאיראנים. גם השגרירות הזו, גם הביקור של השר, גם כאן באזרבייג'אן וגם בטורקמניסטן, שתי מדינות מוסלמיות שיש להן גבול עם איראן. ישראל רוצה להראות שהיא מחזקת את הנוכחות שלה כאן. נגיד מיכל שמלבד חנוכת השגרירות בטורקמניסטן, השר צפוי להיפגש גם עם הנשיא, נשיא המדינה, סרדר בורדי מחמדוב, ועם בכירים נוספים. אנחנו כמובן נהיה שם ונביא את כל העדכונים. נוב ראובני, תודה. עכשיו לארצות הברית, סיפור שמגיע מעיתון קטנטן באוקלהומה, ומעיד יותר מכל עד כמה עדיין מושרשת הגזענות בארצות הברית. שלום לבן יניב, כתב תחום החוץ שלנו. שלום מיכל. טוב, תראה, כן. זה מעניין, כי זה גם סיפור שמעיד על הגזענות בארצות הברית, ואני חושבת שבאיזשהו מקום זה סיפור שגם מראה על כוחה של עיתונות מקומית דווקא בארצות הברית. בוא תספר אתה את הסיפור קדימה. כן, אז כמו שאמרת, גם עיתון קטנטן וגם מחוז קטנטן בדרום מזרח אוקלהומה, לשם קורה איזשהו אירוע בתחילת חודש מרס, ישיבת חבר מנהלים, העיתונאים מזמנים לסקר של ראשי אותו מחוז בדרום מזרח אוקלהומה, מחוז בשם מקורתין, אם אני מעיית את שמו נכון, והם ידעו, אותם עיתונאים שהגיעו לשם, אב ובנו, שייתכן ויסגרו דברים מיד לאחר שהם יצאו מן החדר, והם ידעו כנראה למה.
והבן של אותו אב עיתונאי, גם הוא עיתונאי בעצמו, יש חשבון פתוח עם תחנת המשטרה במחוז מקולטין, הוא הגיש כבר תביעה נגד המשטרה שם בעקבות יחס מתאמר מסוג מכיוון המשטרה וכדומה. ומעבר לזה, אנחנו יכולים אולי לשמוע או לא לשמוע יותר נכון ממה שאני מבין את ההקלטות, מפרסמות הקלטות בחודש האחרון של אותה פגישה בה השוטרים, אותו מפקד שריף למעשה בתחנת המשטרה וגם שוטר נוסף מנהל בית הכלא במחוז הזה, מדברים על אותם עיתונאים אב ובנו, על כמה כיף היה באותם ימים יפים שבהם היה אפשר לעשות באוכלוסייה השחורה כמה שהמשטרה והרשויות היו רוצות לעשות בהם בלי חוק וסדר, בגלל העליונות הלבנה למעשה שלהם מיכל, וזה לא מפתיע שזה קורה במקום כזה במידווסט, במערב התיכון של ארצות הברית, מקום שגם ככה כל הזמן החיכוכים שם בין שחורים ללבנים כל הזמן עומד בלב השיח. כן, נאמר שבהקלטות האלה ממש שומעים א' את השריף המקומי שהוא, זה כבר מפחיד בפני עצמו, גם מדבר על לרצוח את אותם עיתונאים, מדברים שם לרצוח את אותם עיתונאים, וגם מדברים על לחזור לימים עברו שבהם היה אפשר לתלות אנשים שחורים כן, זה ברחוב, ממש מתענגים ככה על, על הימים האלה, סיפור שבאמת מסעיר היום את ארצות הברית. לחלוטין, כי זה נשמע כאילו פרצנו בדלת פתוחה אל תוך חדר המלתחות של תחנת המשטרה שם בדרום, בדרום אוקלהומה, ואנחנו לגמרי שומעים אותם מתפארים ומתגעגעים אפילו באיזושהי ערגה לאותה תקופה יפה שבה הגזע הלבן שלט ולא צריך לתת דין וחשבון, לא לזכויות של שחורים ולא לזכויות של עיתונאים גם כן, ואנחנו יודעים מיכל טוב מאוד שהעיתונות המקומית באמריקה זו העיתונות שלמעשה קובעת סדר יום לרוב האמריקאים, הם לא צופים רוב הזמן במשדרים של ערוצי החדשות הגדולים, CNN, Fox News, MSNBC, זה החדשות שהם מקבלים, אותם עיתונים מקומיים קטנים, אותם רשתות טלוויזיה קטנות שמביאות את הטלוויזיה ממה שקורה, שמביאות לטלוויזיה את הסיפורים של מה שקורה מחוץ לבית, ולמעשה אנחנו רואים כאן עוד הפעם את החיכוך הזה, ממה שנראה כמו הממסד המשטרתי של דרום ארצות הברית והמרכז התיכון של ארצות הברית, לבין האוכלוסייה השחורה, וגם במקרה הזה, אב ובנו, עיתונאים שחורים שמנסים להביא את האמת. בן, הייתה גם תגובה שם של מושל אוקלהומה לסיפור הזה. אני לא יודע אם יש לנו את ה... את ה... את החומר הזה, אבל בוודאי ישנם, יש ישנם גינויים. כן. ישנם דברים כאלה, יש לנו את זה? היו גם הפגנות. כן, נאמר שהיו גם הפגנות. כן, היו כמובן הפגנות. בסיפור הזה בוא נעבור לעוד סיפור שלצערנו גם כן ממחיש את הגזענות בארצות הברית. הוא קורה דווקא במיזורי, עם ירי של נער שחור. כן, נשארים באותו אזור מיכל, אירוע שמתרחש בסוף השבוע שעבר, בפרטיו מתבררים בימים האחרונים. בחור שחור, צעיר, כבן 15 בשם רלף, הולך לאסוף את שני אחיו מבית של חברים בשכונה, בקנזס סיטי, ומאיזושהי סיבה הוא מתבלבל וטועה בשם הרחוב שמאוד דומה, עובר, מגיע לשביל של הבית, ומסיבה שאינה ברורה עד עכשיו, אנחנו תכף נשמע אולי את הנסיבות שעומדים, זאת מאחורי זה, האדם שמתגורר בבית שבו חשב אותו בחור בשם רלף, אותו נער שחור בן 16 שאחים שלו נמצאים שם, הוא רואה את הבחור השחור צועד אל עבר ביתו והוא מחליט לראות בו. ככה, מחלון ביתו. האדם הזה עד עכשיו לא נעצר. מתפרסם את התמונה שלו, תחנת המשטרה טוענת שהיא תגיש נגדו כתב אישום בניסיון לרצח ושימוש בנשק בצורה לא חוקית. כן, נאמר שהנער נפגע ולא נהרג, כן? נכון, הנער נפגע ולא נהרג. הוא כרת עבר לטיפול בביתו, אבל זה ממש לא עוצר את כל המחאה. גם עורך הדין של המשפחה, אנחנו תכף נשמע אותו, מדבר על כך שמדובר על ניסיון להריגה על רקע גזעני, וגם הקהילה השחורה שם במיזורי יוצאת לרחובות. בואי נשמע את הקולות, מיכל. We know that blackness in and of itself, just being black has been seen as a threat often in this country. And so when we hear him say, I fear it for my life, and we know that the only thing he was being confronted with was a 16-year-old ringing his doorbell, it is obviously unjustifiable for him to decide to use deadly force against this so-called threat. But again, blackness is not a threat. His beautiful black face is something we're now seeing, not because of his accomplishments, his excellence, his beauty of just being black,
but because he was shot by a perpetrator of racial violence. כן, נאמר בן שהיורה בן כמעט 85, אם אני זוכרת נכון, נעצר, ושוב, אנחנו רואים גם את הקלות של שימוש בנשק, כן, תמשיך. כן, כן, נעצר, אנחנו לטענת תחנת המשטרה שם במיזורי, הם אומרים, אנחנו כרגע לא נגיש נגדו כתב אישום על רקע פשע שנאה, הם אומרים שדווקא הכנסת האישום הזה של פשע שנאה יכול אולי לפגוע במאמצים של המשטרה לעשות גזר דין אמיתי עם אותו אדם לבן בן 84, אבל כמו שראינו בסיפור הקודם שלנו, גם כאן, המערב התיכון של ארצות הברית, כל הזמן החיכוכים האלה שלא באמת נפסקים, ארצות הברית אולי חושבת שהינה קדימה ביחסים בין לבנים ושחורים, אבל אנחנו ממשיכים לראות כל הזמן, וזה דווקא במקומות האלה, המקומות שבהם מה שהיה פעם רוב לבן הופך להיות מיעוט, עדיין נציגיו נמצאים ברוב מוקדי הכוח, וכמעט קשה להתעלם מהדבר הדי ברור הזה, שנראה כמו אירועים פשוט שלא מפסיקים להגיע על רקע הגזעני והחיכוך שממשיך להיות בין לבנים לשחורים. המאבק אולי שהכי מגדיר את אמריקה, תופס את הכותרות גם בימים האלה בארצות הברית. בן יניב, תודה רבה. תודה, מיכל. עכשיו נשאר בארצות הברית עם אחד הסיפורים הגדולים של היום. חברת החדשות, Fox News, תשלם, שימו לב, יותר מ-787 מיליון דולר בהסדר טיעון עם חברת מכונות ההצבעה דומיניון. החברה בעצם טבעה את Fox News אחרי שמגישים של הרשת טענו שהמכונות זייפו הצבעות בבחירות 2020, וכך בעצם גרמו לדונלד טראמפ להפסיד במערכת הבחירות הזאת. היום חגגו בדומיניון את הניצחון, ובאמת אחד הסיפורים התקשורתיים הגדולים שהיו בארצות הברית בשנים האחרונות. הנה. Fox and Dominion have reached an historic settlement. Fox has admitted to telling lies about Dominion that caused enormous damage to my company, our employees, and the customers that we serve. Nothing can ever make up for that. Throughout this process, we have sought accountability and believe the evidence brought to light through this case underscores the consequences of spreading lies. Truthful reporting in the media is essential to our democracy. כן, אמר עכשיו שלום לפרשננו שמואל רוזנר. פעם ראשונה שכלי תקשורת נושא באחריות להפצת פייק ניוז בצורה כזו שממש פוגעת בו כלכלית. בואו אולי נזכיר לצופים שלנו מי נגד מי בסיפור הזה. כן, ישנה רשת החדשות פוקס, רשת החדשות הפופולרית ביותר בארצות הברית, רשת חדשות ימנית שזוהתה במהלך השנים עם דונלד טראמפ. רשת החדשות הזאת אחרי בחירות 2020 עוזרת להפיץ את הטענות של דונלד טראמפ ואנשיו על כך שהבחירות זויפו, בין השאר בכך שהיא ממחזרת שקרים על מכונות הצבעה של החברה הזאת, דומיניון, כאילו מכונות ההצבעה הזאת חשופות לפריצה, ובאמצעותן שונו קולות מקולותיו של טראמפ לקולותיו של ביידן. זאת הייתה הטענה הבסיסית בשידורים, טענה שכמובן אין לה שום קשר למציאות, ועל הטענה הזאת חברת פוקס נטבעה על ידי דומיניון, התביעה הייתה על 1.5 מיליארד, הם ישלמו פחות או יותר חצי מזה. כן, 787 וחצי מיליארד, מיליון, סליחה, מיליון דולר. בוא נראה את מה שבאמת עומד בבסיס הטענה, הטענות שנשמעו בין היתר ברשת Fox News. בוא נראה את הדברים. The machine ran an algorithm that shaved votes from Trump and awarded them to Biden. At the center of it all, Dominion voting systems. Are they the culprit here? כן, אז ראינו ממש גם את הפיקפוק הזה של המגישים וגם את סידני פאוול, עורכת הדין של דונלד טראמפ, ונספר שקצת לפני המשפט, הדלפה של מיילים והודעות טקסט של המגישים מגלה שהם בעצמם לא האמינו בסיפור הזה שהם מכרו. נכון, וזה בעצם הרגע שבו פוקס ניוז נאלצו להתחיל לחשוב על פשרה. משום שעל פי חוקי ארצות הברית, כאשר משודרות חדשות כזב, כאשר חברת חדשות משדרת חדשות כזב, זה לא מספיק שתצליח להוכיח שהחדשות אינן נכונות. ברור לגמרי שפוקס ניוז הפיצו שקרים. צריך היה להוכיח במשפט גם כוונת זדון. מה שקרה עם המיילים האלה שפורסמו בתרום המשפט, זה שאפשר היה למצוא בהם ראיות לכך שהייתה כוונת זדון. כלומר, אנחנו רואים מפיקים, עורכים,
ומגישים של... אתה יודע מה, בוא נראה חלק מהציטוטים בסיפור הזה. למשל, המגיש טאקר קרלסון מדבר, אנחנו מדברים על 18 בנובמבר 2020, הוא אומר, סידני פאוול, אותה עורכת דין של טראמפ, היא משקרת, אני תפסתי אותה, זה מטורף. הוא אומר, בתשעה בנובמבר, ממש כמה ימים אחרי הבחירות, הסיפור הזה עם התוכנה פשוט מגוחך. אחר כך הוא אומר לסידני פאוול, הוא כותב לה בהודעת טקסט ב-17 בנובמבר 2020, את אומרת שוב ושוב לצופים שלנו, שמיליוני קולות שונו על ידי התוכנה, אם אין לך ראיות תומכות לעונה בסדר גודל הזה, זה פשוט אכזרי וחסר אחריות להמשיך לדבר על זה, כך אומר טאקר קרלסון, כשבשידור הוא ממשיך ככה לפקפק באמינות של הדברים האלה, אבל כן נאמר שספציפית טאקר קרלסון גם אחר כך אמר, הוא כן ביקר את סידני פאוול בשידור, הוא כן אמר אחר כך באיזשהו שלב מאוחר שהיא באמת לא הביאה מספיק ראיות שתומכות בסיפור הזה, אבל זה לא נכון, הפריע לשאר, היו לשאר מאוד, הרשת כן, להמשיך לדבר. מיילים אחרים, בדיוק, הרבה מאוד מיילים אחרים שמעלים ספק ביחס לכנותה של הרשת ומעלים את החשד שהרשת ידעה שהחדשות האלה הן חדשות כזה, ולמרות זאת שידרה אותן, ומדובר הרי בהאשמה חמורה מאוד, כלומר, זה זיוף של קולות בבחירות, שבגללן הבחירות הלכו לביידן ולא לטראמפ, זה הטלת ספק בעצם המשטר הדמוקרטי. החברה כמובן, דומיניון טענה שזה גם פגע בכלכלית, כי היא הרי משווקת את המכשירים האלה של הצבעה. כל הדבר הזה הגיע לשיא, כאשר אתמול בעצם בהפתעה, השופט מודיע שפוקס ניוז ודומיניון הגיעו לפשרה, פשרה על הרבה מאוד כסף, ועכשיו נשאלת השאלה מי הרוויח ומי הפסיק. ונשאלת השאלה גם, למה להגיע לפשרה בכלל? כלומר, זה נראה שהיה להם את כל הראיות לדומיניון, פוקס ניוז אני מניחה לא רצו שהמגישים שלהם, כולל אגב רופרט מרדוק, הבעלים של פוקס ניוז, שהיה אמור להעיד בסיפור הזה, לא רצו בטח לראות אותם על דוכן העדים, אז למה להתפשר? אז תראי, לפוקס ניוז הסיבה היא ברורה, הם הבינו שהראיות הולכות נגדם, גם השופט בכמה פסיקות ביניים הלך נגדם באופן די ברור, הם הבינו שלנצח במשפט הזה יהיה קשה מאוד, והם לא רצו גם להפסיד במשפט וגם לגרום לכל הכוכבים שלהם לעמוד על דוכן העדים ולספר על פרקטיקות שמקובלות בתוככי חברת החדשות הזאת. למה לדומיניון להתפשר? משום שלא להתפשר. א', אתה לוקח סיכון שאולי לא תנצח, יש חבר מושבעים, תמיד קיים סיכוי שלא תנצח. וחוץ מזה, המשפט עצמו היה עולה להם הרבה מאוד כסף, הם יכלו עכשיו לקבל 800 מיליון דולר וללכת הביתה, עם משהו שהוא אמנם לא התנצלות, אבל הוא חצי הודעה רפה שפוקס ניוז לא נהגו כמו שצריך. מבחינתם שווה היה לחסל את הדבר הזה וללכת הלאה. אגב, זה לא סוף הצרות של פוקס, משום שיש נגדם עוד תביעה של עוד חברה כזאת, תביעה יותר גדולה על 2.5 מיליארד דולר. לא בטוח שפוקס ניוז לא תצטרך להוציא עוד הרבה מאוד כסף כדי להשתחרר מהמעמסה הזאת שהוא עמסה לאחרי האירועים של בחירות 2020. וצריך לומר שמהמיילים שנחשפו וההודעות שנחשפו, עולה שהמגישים שם שהתכתבו ביניהם ואמרו, זה לא סיפור שצריך לשדר, זה, אנחנו מטילים בו ספק, הם עשו את זה לא בגלל שהם חשבו שזה פייק ניוז, הם עשו את זה בגלל שהם חששו שהצופים פשוט יעברו לרשת המתחרה. נכון, והאירוניה הגדולה פה היא שפוקס ניוז פחדה יותר לאבד צופים אם היא תשדר את האמת, מכפי שהיא פוחדת לאבד צופים כאשר מתברר שהיא לא שידרה אמת. כלומר, עכשיו כולם יודעים שהיא לא שידרה אמת, ולכאורה את אומרת, המוני צופים אולי נטשו אותה, התשובה היא לא. הצופים הנאמנים של פוקס ניוז ממשיכים לצפות בפוקס ניוז, והיא עדיין הפופולרית ביותר בארצות הברית. למה הם שידרו חדשות כזה? והם שידרו חדשות כזה, וזה עולה מהמיילים בצורה מאוד ברורה, משום שהם לא רצו לאבד את כל הצופים מועדי טראמפ, שאיימו לעזוב אותם לרשתות אחרות או לכל מיני כלי תקשורת אחרים שהסכימו להפיץ את חדשות הכזב של טראמפ. יש שם מיילים שאומרים, אנחנו בונים קהל כבר 20 שנה, לא נאבד אותו עכשיו לנוזמקס, רק בגלל שלא נוח לנו לשדר את האשמות של טראמפ. אז הם ביודעין שידרו דברים לא נכונים כדי לא לאבד קהל, עכשיו כשמתברר שהם שידרו דברים לא נכונים, הם כנראה לא יאבדו קהל. ותראה, ובאמת, זה סיפור תקשורתי נורא מעניין, כלומר, בתוך העולם הקטן הזה שלנו, בוא תראה את ההבדלים בין הסיקור של הסיפור הזה ברשת CNN מול רשת פוקס, שני מגישים שמקריאים את התגובה של פוקס ניוז להסדר הזה, תראה את ההבדלים הקלים.
To have reached a settlement of our dispute with Dominion voting systems, we acknowledge the court's rulings finding certain claims about Dominion to be false. We are pleased to have reached a settlement of our dispute with Dominion voting systems. We acknowledge the court's rulings finding certain claims about Dominion to be false. The settlement reflects, I'm sorry, this is going to be difficult to say with a straight face. This settlement reflects Fox's continued commitment to the highest journalistic standards. We are hopeful that our sorry. לא הצליח לשמור על הרשת פנים רצינית. לסיום, רוזנר. גם לך קשה, אני מניח, כן. יכול להיות. תשמע, יש איזשהו לקח שאפשר ללמוד על זה, כלי תקשורת בארצות הברית, כלי תקשורת אפילו פה בארץ? תראי, הלקח הוא לקח חיובי ולקח שלילי. הלקח השלילי הוא שכאמור, לפעמים לרשתות עדיף לשדר חדשות כזה ולא לאבד צופים, גם אם זה עולה להם בממון מסוים בהסדרים מאוחרים יותר. הלקח החיובי הוא שאפשר לפעמים להתעקש על האמת. אנחנו רואים גם אצלנו בארץ פה ושם ניסיונות כאלה, בוודאי נראה יותר מהם בארצות הברית, בעידן שבו חדשות כזב הפכו לרעה חולה בעיתונות ובאופן כללי, בוודאי ברשתות החברתיות. יכול להיות שיש ערך לזה שאנשים מסוימים, חברות מסוימות, ארגונים מסוימים יתעקשו על האמת, ובסוף יכול להיות שהיא תצא לאור. שמואל רוזנר, תודה רבה לך על הדברים האלה. יום טוב. עכשיו אנחנו לסיור היומי שלנו מסביב לעולם, רק ב-80 שניות. Que para nosotros sí, no se puede porque los animales y eso no se puede salir porque mientras uno se va, otro sí llega a mirar qué queda. Entonces no se puede. Defendiendo una importantísima tradición mexicana de 5 siglos y que es parte ya de la identidad nacional. עכשיו לסודן, שם הקרבות ממשיכים, זה היום החמישי, לאחר שהפסקת האש שהחזיקה שעות ספורות, לא צלחה. נאמר עכשיו שלום לדוקטור אבישי בן דרור, חוקר המזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטה הפתוחה. שלום. שלום רב. טוב, שמענו ביום שבת את הניסיון הפיכה על כבר מה שהיה ממשלת מעבר, של בעצם הצד הצבאי על הצד האזרחי בממשלת המעבר. היה איזשהו ניסיון להפסקת אש, זה לא ממש מחזיק מעמד. מה קורה שם עכשיו? נכון, לשעות האחרונות אנחנו שומעים על קריסת הפסקת האש, והמשך ההתקדשויות הצבאיות הכבדות מאוד, יש לומר בחרטום, בין הכוחות של אל-בורהן, השליט המכהן, לבין סגנו מוחמד חמדאן דקלו, מכונה גם חמדתי על ידי אנשיו. למעשה מדובר במאבק שהחל על רקע הכוונה שהייתה אמורה להתרחש לפני שבוע להעברת המשטר לידיים אזרחיות, ואז החלה התלקחות בין שני הגנרלים שהלכה למעשה מנהלים את סודן מאז סוף 2021, את הודח ראש הממשלה המכהן של סודן. ומדובר במאבק שיש לו שני רבדים. האחד, יחסי כוחות בתוך הצבא עצמו, כלומר ניסיון לבנות כוח צבאי אחד ושאלת היחס בין פיקוד ישיר לבין מיליציות שונות, כוחות ההתערבות המהירה למשל של חמדאן דורשות מעמד גבוה יותר בתוך הצבא לכשיקום. וברובד השני, שאלת ההשתלבות של הצבא בממשלה עתידית שאמורה כאמור להיות אזרחית. מה אתה יכול לספר לנו על המיליציות האלה, על כוחות ההתערבות המהירה? המיליציות האלה הן מיליציות שיש להן עוד דבר די ידוע לשמצה ב-20 שנה האחרונות בעניין טבח העם בדרפור. הם חלק מהכוחות שנודו בשם ג'אנג'וויד, השדים הרוכבים על הסוסים שטבחו
על רקע אתני באוכלוסיות אפריקניות, מדובר במאבק אתני בין אוכלוסיות אפריקניות לאוכלוסיות ערביות, על רקע כל המורכבות האתנית והלשונית בסודן. אבל אני באמת הייתי חושב שהעולם נושא את עיניו למה שקורה עכשיו בחרטום, כי מעבר לעניין של המאבקים המקומיים, יש כאן השלכות כבדות משקל באשר למתרחש בקרן אפריקה ממש בזמן הנוכחי. בראש ובראשונה, סודן מהווה חוליה שהייתה אמורה לקשר בין מצרים לבין אתיופיה, גם בגלל מקומה הגיאופוליטי. בכל שאלת ההידרופוליטיקה של הנילוס, האתיופים בימים האחרונים מואשמים על ידי הנוצרים שהם מוגרים באופן שלא סוכם עליו מים במאגר המים של סכר הרנסנס, כפי שהוא מכונה במצרים, סד אל-נחדה, סכר התחייה. וסודן נמצאת בתווך בין מצרים ואתיופיה, וגם ככה המתיחות הגואה באזור, הייתי אומר שנוסף לחומר דליק נוסף בדמות המאבק הזה, ולא בכדי שאנחנו רואים בימים האחרונים את הניסיונות של המצרים וגם של הסעודים לתווך ולהשקיט את העניין, כי מדובר במשהו שיכול להתלקח לא רק למאבק, לזעזוע פוליטי בקרן אפריקה, אלא גם באגן הים האדום בכלל. איך אתה רואה את מתקפה גם על ארגונים בינלאומיים? ראינו ששגריר איחוד האירופי למשל הותקף שם, כלומר זה איזושהי שבירת כלים, ואנחנו לא, אנחנו הולכים גם לגורמים כאלה. איך אתה רואה את זה? אני חושב שאפשר לראות את ההתנגשויות הנוכחיות כחוליה נוספת בשרשרת הפוליטיקה האלימה של סודן. המדינה הזו מאז הקמתה בינואר 1956 ידעה תקופות מאוד מאוד קצרות ומוגבלות של שקט פוליטי. אין ספק שמדובר בחריגה מבחינת ההתקפה על גופים בינלאומיים, שיירות אמריקאיות, שיירות הומניטריות בינלאומיות. זה חלק מה... האמריקאים, אגב, הם חלק ממאמצי התיווך, לא? האמריקאים הם חלק ממאמצי התיווך, הם נמצאים שם, אם כי אנחנו יודעים בשעות האחרונות לקריאות של מדינות שונות. אני יודע על יפן, למשל, כשקרה מיד לאזרחיה לסגת, להתפנות, סליחה, מסודן. האמריקאים הם חלק ממאמצי התיווך, אבל הם כרגע שבירים מאוד. כן, טוב, האמריקאים גם זוכרים את בנגזי. נכון, האמריקאים יש טראומה מההתערבויות הללו. כן, אפילו יותר מטראומה אחת. כן. בואו נראה על חשבון מי בעצם נעשה המאבק הזה בזמן שהצדדים האלה נלחמים. האזרח הפשוט סובל, בואו נראה. الظروف صعبه يعني ده لا يخفى على احد الحاصل لسه في السودان الظروف كانت مفاجئه كهرباء ما في مويه ما في بحري لا اربع يوم بس ما في مويه الناس كلها لا في باغات بتشتري تسوي في المويه بغير انه الوضع كان مفاجئ ما في دول كان جاهز ايوه ما في موارد لسه شايف هسه السوبر ماركت لسه في اغلب الحاجات ما في الناس بتدور على راب عني يا دوب الليله ثالث يوم فما معروف اللي حيحصل في الايامات الجايه دي وربنا يهدي العباد ان شاء الله يا اخي ויחוז הבדלת. כן. בואו נחזור לזירה שלנו. רק בחודש פברואר, שר החוץ אלי כהן מבקר שם בניסיון עוד יותר לחתור לחימום יחסים קצת יותר מסיבי. בכלל משתלם לנו ללכת ולנסות להשיג איתם סוג של הסכם שלום, לא בדיוק הסכם שלום, אבל איזה שהן הבנות, איזה שהן הסכמים להעמיק את היחסים עם סודן, כשכרגע אין שם בכלל ממשלה מתפקדת? ראשית, תתייחס לחודשים האחרונים. סודן וסעודיה מהוות שתי מטרות מרכזיות בעבור מדיניות החוץ של ישראל, על מנת לבסס נורמליזציה כחלק מביסוס הסכמי אברהם. כלומר, הרצון היה לנרמל את היחסים באופן פומבי, כחלק שיראה הצלחה למסכת ההסכמים שנחתמו בעבר. לישראל יש מעורבות בסודן מסוגים שונים. סודן היא שחקנית מפתח בגיאופוליטיקה של הים האדום. כמובן, היא מעורבות של מעצמות אחרות, לא רק ישראל. הייתי אומר את זה בצורה הבאה. ישראל איננה בראש מעייניה של הגורמים הניצים כרגע בסודן, אבל בהחלט בישראל עוקבים אחר מה שקורה שם, מכיוון שההסכמים גם ככה היו ראויים מאוד ולא זכו לפומבי שהישראלים קיוו להם, וספק אם הם יזכו בזמן הקרוב. הייתי רק אומר שאם וכאשר יתייצב השלטון בסודן, סביר להניח שהיחסים יתחממו, מכיוון שישראל היא נדבך חשוב ומרכזי בעבור הסודנים להגעה לוושינגטון וכמובן למערב. ואתה רואה התייצבות כזאת בה? אנחנו רואים את המעבר הזה לדמוקרטיה כבר לא מעט זמן. נכון, קשה להעריך אם באמת המעבר הזה יצלח. כרגע העיניים נשואות להשגת שקט והסכמים בין שני הגורמים הניצים האלה, שספק אם ההסכם הזה יחזיק זמן רב. כן. הייתי אומר שאיננו נשואות למה שיקרה בשעות ובימים הקרובים, ובתקווה להשבת השקט לסודן ולאזור כולו.
דוקטור אבישי בן דרור, חוקר המזרח התיכון ואפריקה, האוניברסיטה הפתוחה. תודה רבה על השיחה. תודה רבה לך. תודה. תודה. עכשיו לעניין הזה. חודש רמדאן מאופיין לא רק בצום, אלא גם בירידה בתעסוקה, ובעיקר בהרבה שעות פנויות ושיעמום. במחנה הפליטים רפיח שברצועת עזה, בוחרים להפיג את השיעמום דווקא בטורניר כדורגל שכונתי. הנה הכתבה של נורית יוחנן. אלו הקולות שליוו את מחנה הפליטים רפיח בדרום רצועת עזה בחודש החולף. ובאג'י בתפרג על הדורי הדה, כל סנה في شهر رمضان بنتمتع وبننبسط وافضل من الملاعب الثانيه اللي يعني ما بنقدرش ان احنا نروح لها مثلا او بعيده عنا ولا زي هيك טורניר כדורגל שכונתי שמתקיים באמצע מחנה הפליטים דווקא בחודש רמדאן. אג'ווא ללחרת ולמנטק לתעוות תלעב פיה ולמקן אלנשא אלינת תלעת מנו, הזה חאבס כביר נק חליק תי תלעב מה אהלק ואהל חרתק ותבסט אלנס ואינשאללה רבני ופגנה פי אלמאטש. רמדאן הוא לא רק חודש של התחזקות דתית, יש בו גם ירידה בעבודה, מחסור בתעסוקה ושיעמום בגלל הצום שנמשך לאורך שעות היום. הטורניר נועד לספק בידור לצעירי המחנה. يعني نقيم هذه البطوله لنوجد متنفس لابناء شعبنا وشبابنا ولفرقنا هؤلاء اللاعبين يتواجدون من فرق الساحات الشعبيه منهم من يبرز ويصبح رادف للانديه الفلسطينيه التي نتمنى ان تصبح لها مشاركات دوليه واسيويه المتسوقه של הצעירים בעזה גוברת כשמדובר בתושבי מחנות הפליטים מקומות בילוי כמעט שאין ושטח ריק ומציאה של ממש الملعب الوحيد في محافظه رفح قلت انه يعني ممر السكه الحديد قبل الاحتلال هو المتنفس الوحيد في محافظه رفح بهذا الشكل له فيش لنا في المخيم غير هذا الملعب يعني اللي نحن نتفرج عليه يعني انت عارف المخيمات وضعها صعب المخيمات اللاجئين دائما وضعها صعب وللامان يعني فيش ما المكان المناسب اللي ممكن نغير فيه אמנם מדובר בתחרות שכונתית והתנדבותית, אבל משתתפים בה גם שחקני כדורגל מקצוענים שמשחקים במועדונים רשמיים ברצועה. בדיית חייתנו כאנת דחל הד המלאעב, דורי באתבארו מותעל על ג'מהיר, מיג'י כלאעבין אנדיה, מיג'י לסחת השעביה, שן מתע ג'מהיר מוג'וד אל-חאדרה, פי חלול שער רמדאן. מארגני הטורניר השכונתי מקווים שיתרחב ויהפוך למסורת של ממש, ויתן קצת אוויר לנשימה, לעזה בכלל ובמהלך חודש רמדאן בפרט. כן. עכשיו להודו. בית המשפט העליון שם עוסק בימים אלה בעתירה מאוד מעניינת. האם לאשר ניסויים חד מיניים בתת היבשת? מדובר במוסד שכבר נקט כמה צעדים לטובת קהילת הלהט"ב, אבל ממש לא בטוח שזה יקרה עכשיו. אמר עכשיו שלום לדוקטור אושרית בירוודקר, מומחית להודו, חוקרת בחירה במכון ירושלים לביטחון ואסטרטגיה. שלום. שלום, מיכל. אוקיי, אז זה 18 זוגות מהקהילה הגאה שבעצם מגישים עתירה לבית המשפט העליון. מה הם דורשים? אז תראי, באמת בשבוע האחרון אנחנו שומעים את הסיפורים האלו של, של זוגות ופעילים להטאבים, למעשה במסגרת עתירה שהם פנו לבית המשפט העליון, אפשר לומר תביעה קולקטיבית, שנאבקת על הזכות שלהם בעצם להתחתן ולהכיר ולקבל שוויון בפני החוק. עכשיו, לתביעה הזו יש כאמור, מלבד ההיבט האידיאולוגי והפוליטי, יש לה גם השלכות משמעותיות. ברגע שבית המשפט העליון, אם הוא יכיר בעצם בזכות שלהם, הזוגות האלה יוכלו גם לאמץ ילדים, יוכלו, חוקי הירושה יוכלו עליהם. כלומר, יצטרכו לשנות המון המון מידע רפואי תוכל להיות אפשרית עבורם. וכאמור, אפילו הדבר הבסיסי של לפתוח חשבון בנק משותף תהיה אפשרית עבורם. אבל אי אפשר לנתק את ההיבט הפוליטי, האידיאולוגי, אפשר לומר. ואני חושבת שזו הזדמנות, וזו דוגמה מצוינת למאבק הזה שמתנהל על דמותה וזהותה של המדינה ההודית החדשה. אז בואי נראה שתיים ממגישות העתירה שדיברו, אנחנו מדברות על יום הדיונים השני, בואי נראה את הדברים. The Honorable Court was pleased to issue the matter to a five-judge bench for consideration. We remain very hopeful on a positive order from this Honorable Court, and we are very pleased that this matter has gone to a constitutional bench as we consider it to be an issue of fundamental and constitutional rights. טוב, צריך לומר, בשנים האחרונות בית המשפט העליון פסק לא פעם לטובת קהילת הלהט"ב, אבל אין שום ערובה לכך שזה יקרה גם הפעם.
תראי, בינתיים שמענו את התגובה של ממשלת מודי, את ההתנגדות שלה לעתירה הזו, אבל אנחנו כן רואים... מה הם אומרים בעצם בהתנגדות? אז תראי, התגובה הרשמית של הממשלה, שיצא לפני מספר ימים, מסמך ארוך בין 102 עמודים, שבו הם בעצם מסקרים מדוע הם מתנגדים בעצם... לאפשר לאותם להטאבים לקבל את ההכרה בנישואים שלהם. והסיבה היא בעצם שהם לא רוצים שזה יפר את האיזון שקיים, האיזון החברתי מבחינת החברה ההודית, בהודו עליו שהיא דמוקרטיה חילונית. בעצם הזכות להינשא, אין אפליה, זאת אומרת, יש חוק שאוסר אפליה בחוקה ההודית, אבל נושא האישות נופלים תחת הקטגוריה של הקהילות והמיעוטים הדתיים, ולכן הדבר הזה שם את הקהילה להטאבית ככה שהיא נופלת בין הכיסאות. אז בעצם התגובה של הממשל, ואני חושבת שהמשפט המאוד ככה מפורסם מתוך המסמך הזה, זה שהם אומרים שהעתירות האלה משקפים דעות אליטיסטיות ועירוניות. זו ככה, אבל... מה שבאמת, את יודעת, מה שבאמת מוביל כאילו לתייה, האם באמת לא מדובר, כשאנחנו מדברות על זכויות להט"ב, האם זה לא באמת דבר שהוא מאוד עירוני? בואי לפני שנמשיך בשיחה, בואי נראה באמת את התגובה של הממשל שם. אוקיי, אין לנו את התגובה הזאת, בסדר? תרשי רגע לומר משהו בהקשר הזה. תראי, אני יודעת שהתקשורת העולמית מציגה את הנושא הזה כעוד איזשהו מהלך של ממשל מודי כנגד מיעוטים וצורה כזו או אחרת. אבל חשוב לי לציין שדווקא אם אנחנו מסתכלים על התגובה של ה-BJP, התגובה שלהם היא לא עשויה ממקשה אחת. אנחנו מוצאים מגוון של דעות, גם שר הכלכלה שמדבר בעד הקהילה, גם ראש ה-RSS, אותה זרוע קיצונית, לאומנית של ה-BJP, בעצם בחודש ינואר מדבר ככה במילים רכות על הקהילה ומכיר בזכויות שלהן. אני חושבת שבסופו של דבר, הממשלה, יש לה את הלוגיקה שלה באמת. אנחנו רואים גם את המנהיגים הדתיים מהקהילה הסיקית, מהקהילה המוסלמית, הנוצרית, שמצטרפים להתנגדות של הממשלה, אבל עד כמה בית המשפט מספיק עצמאי כדי להכריע בניגוד לעמדה הזאת? אז תראי, בית המשפט כבר הוכיח את עצמו כעצמאי בסוגיה הזאת, וב-2014 הם הכניסו את הנושא של הכרה בקהילת הטרנסג'נדרים, המין השלישי, וגם בשנת 2018 ביטלו חוק מתקופת הקולוניאליזם, שמבטל את האפשרות להפליל אדם כלשהו בשל פעולה הומוסקסואלית או הומוסקסואלי, ולכן גם זה היה בניגוד להחלטת הממשלה. אז יש תקדימים לכך שבית המשפט פועל באופן עצמאי, ואני חושבת שאם מסתכלים על התמונה היותר גדולה, מלבד המאבק על הזהות של המדינה ההודית החדשה שמתעצבת עם מעמד ביניים חדש, שמודע יותר לזכויות שלו, יש כאן גם את המאבק בין הרשויות השונות, ואנחנו רואים את המתחים האלו. אנחנו לא הראשונים שהמצאנו את המאבק הזה בין הרשות השופטת לרשות המבצעת. לא יכול להיות. אני מבטיחה לך, זה קיים גם בהודו, וכן, אפשר לראות שמאז שהוא עלה לשלטון, ב-2014, אנחנו רואים כן יותר ניסיון לקחת מהכוח בחזרה שניתן... של הממשלה. כן, שניתן לבית המשפט העליון, כי באמת, החל משנות ה-90, אנחנו רואים שהוא לוקח לעצמו הרבה יותר סמכויות, ומה שבעצם מודי אומר, שהנושא הזה של נישואים, הוא אומר, זה המשאב הציבורי הכי פרטי שיש, שחוצה דת ומדינה. וכאן... למה דווקא בית המשפט העליון, ניתן לבית המשפט העליון ולמספר שופטים להכריע בסוגיה כזו, שבעצם שהיא סוגיה חברתית, שעשויה לשנות את החברה ההודית. אז בואי באמת נסביר, איך נראים חייהם של אנשים בקהילת הלהט"ב בהודו? עד כמה זה פומבי? עד כמה זה יכול להיות פומבי? עד כמה יש הבדל באמת, כמו שאמרת קודם, בין הכפר לעיר? אז קודם כל נתחיל במספרים. אז המספרים הם מאוד מאוד שונים. אם נשאל את הממשל ההודי, דוח משנת 2012, מדבר על 2.5 מיליון אזרחים שקשורים ומשתייכים לקהילת הלהט"ב. אבל הערכות בינלאומיות אחרות מדברות על 10% מאוכלוסיית הודו. אנחנו מדברים על מספרים הרבה יותר גבוהים. אנחנו מדברים על 135 מיליון אזרחים שמשתייכים לקטגוריה הזאת. ולכן, אם באמת הודו תצליח לעשות את השינוי הזה, היא לא תהיה אמנם המדינה הראשונה באסיה שעושה את זה, אבל היא תצטרף למשל לטיוואן, שהייתה המדינה הראשונה באזור. במידה ולא, צריך גם להגיד, כי סיכוי גדול שאולי ההחלטה הזאת לא תתקבל, למרות האופטימיות הגדולה, אולי בעתיד... לא תתקבל, אולי... כי בית המשפט יגיד, זה באמת סוגיה שהממשלה צריכה לעשות. כי אולי ירצו לעשות עוד סבב דיונים, אבל אני חושבת שבגלל ההד הציבורי שנוצר סביב בנושא הזה, אבל אני חושבת שמה שמעניין כאן בסיפור של ההומוסקסואלים, אם אנחנו מסכים, זה עדיין בעבר...
ההומוסקסואליות, גם מסתכלים על התגובה של ההינדואיזם וה-BJP, אנחנו יכולים להבין למה התגובות הן שניות במחלוקת. כי אם מסתכלים על ההיסטוריה העתיקה בהינדואיזם, תופעות של ההומוסקסואליות היו, אנחנו רואים את זה בפסלים מ-1500 לפני הספירה, אנחנו רואים תיאור על הסיפור בין שני גברים, מערכת יחסים בין שני גברים במהברטה, שהוא אחד משני האפוסים המפורסמים והחשובים ביותר בתרבות ההודית, ושם מסופר לנו על שני הגנרלים של מלך השדים, הנס ודימבקה, שלמעשה מנהלים מערכת יחסים הומוסקסואלית. אז הדברים האלו כן נטועים עמוק בשורשים של התרבות ההודית, עם השלטון הקולוניאלי, בהמשך הדברים ככה נהיו הרבה יותר נוקשים, ובאמת, כמו שאמרנו, הודו מנסה להבין איזה מדינה היא רוצה להיות. השינוי הכלכלי שהיא חוותה משנות ה-90, שבעצם הרים 600 מיליון בני אדם מעוני, כשאתה, יש לך מעמד ביניים חדש שמודע לזכויות שלו, הוא כבר יודע לבוא ולדרוש אותם. כן, בדיוק. דוקטור אושרית בירבד קר, מכון ירושלים לביטחון ואסטרטגיה, תודה רבה על השיחה המעניינת. תודה רבה, מיכל. תודה. לפני סיום, חוזרים לכאן עם מותו של יונתן גפן, מגדולי היוצרים והפזמונאים בישראל. נאמר עכשיו שלום לאלון פרוכטר, כתבנו. מיכל. טוב, אנחנו יודעים לומר משהו על נסיבות המוות בשלב הזה? חוץ מזה שלקראת שעות הצהריים הגיע אמבולנס לביתו, הוזעק מהרגע לרגע. אנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיבה שממנה הוא נפטר. אנחנו יודעים שהוא היה מעשן כבד במשך שנים. היה בן 76 ולא בן אדם הכי בריא, אבל עדיין הוא תפקד ופעל ויצר גם בשנים האחרונות. ממש לאחרונה אפילו כאן בטלוויזיה החינוכית, אלא שתי תוכניות טלוויזיה. ובעוד אנחנו מדברים, זורמות תגובות של קולגות ושל פוליטיקאים רבים, בראשם נשיא המדינה יצחק הרצוג, שכתב בטוויטר, יונתן גפן נפטר, ואיתו הלך מאיתנו חיוך שובבי ונצחי, של מי שידע ללכוד את הרגעים הקטנים ביותר והגדולים ביותר, ולהפוך אותם לטקסטים נצחיים. נכסי צאן הברזל שהותיר לנו עם מורשת נצח ואנדרטה חיה, ולא פחות מכך בועטת. גם שלמה ארצי ודייוויד ברוזה, אני אקריא את ברוזה, אם אנחנו יכולים אפילו לראות אחת התגובות שהגיעו. כן. דייוויד ברוזה אמר, רק שנייה אחת, סליחה. כן, אנחנו רואים גם את הפוסט של שלמה ארצי על המסך, שכמובן כן, גם ספד לו, מי שבאמת גם צריך לומר, הקיף במפעל החיים שלו כל כך הרבה תחומים, גם שירה וגם מחזאי וגם סופר וגם באמת ספרי ילדים. מאות שירים באמת, בראשם הכבש ה-16, כן. אם יש זמן שאני אקריא את כן, שלמה כן. ארצי, אומר, גפן היה מגדולי הכותבים הישראלים, חד משפיע ואמיץ, יוצר שגידל דור כותבים חדש, הנסיך הקטן מפלוגה ב', הוא השיר הראשון שעולה בדעתי בהתקרב יום הזיכרון. רק יונתן היה יכול לנסח הגדרה מסוג זה, חייל ישראלי, נסיך קטן שנופל בקרב במדבר, או יונתן סע הביתה, כך רכבת, כך אווירון, כך מתנה קטנה לילד. מה יפה יותר משורות שיש בהן, רצון אז לחזור לארץ. באמת אחד האומנים היוצרים הבולטים, גם בתחום מחזאות, למחזות רבים, גם ספרי ילדים רבים שהוא כתב, גם ספרים למבוגרים, המון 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 שירים. אני יכול להקריא לך גם את התגובה שכתב לפני זמן קצר בפייסבוק, דייוויד ברוזה, לא הוא כתב את "יהיה טוב", אחד השירים הידועים, וגם שיתף איתו פעולה בכבש ה-16, "אחי היית ולנצח תישאר", שרנו, כתבנו, שימחנו, בכינו, נלחמנו, ניצחנו, הפסדנו, המשכנו. לימדת אותי כאח גדול ועשה את תובנותיך בשירנו ושירתך. אוהב דיוויד. ראינו גם הרבה מאוד פוליטיקאים נכון, בראשם סופדים היום ליונתן גפן, על אף שאתה יודע, לא כולם היו באותו צד פוליטי שלו, אולי נקרא לזה כך. נכון מאוד, נגיד שהוא מאוד התבטא כמי שמוביל את הלך הרוח של הצד השמאלי של המפה. מיקי זוהר כתב, הצטערתי לשמוע על פטירתו של המשורר והסופר יונתן גפן, שכתב בין השאר את ילדותנו בתבנית נוף המולדת, ברגש ובעוצמה רבים. יונתן זכרו לברכה כתב סיפורים ושירים שישארו עמנו לנצח והתנגנו בקרבנו עוד שנים רבות, כהדהוד של הישראליות, יהי זכרו ברוך. מהצד השני של המפה, זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ לשעבר, העלתה פוסט בטוויטר, עם עטיפת האלבום הכבש ה-16 והשנים בהן חי יונתן גפן. אין ספק, גיל 76, גיל מאוד צעיר. כן. ומורשת גדולה של שירים ומחזות וסיפורים. אלון, אני מניחה שעוד מוקדם מדי, יש איזשהו ידיעה איפה הוא ייקבר, עדיין, מועד הלוויה, אנחנו עדיין... לא, וגם הילדים עדיין לא פרסמו אביב גפן או שירה גפן, איזושהי כן. הודעה מטעם המשפחה. אני בטוחה שאנחנו נשמע גם מהם בהמשך. אלון פרוכטר, תודה רבה. תודה. זהו, עד כאן העולם היום שלנו. את כל התכנים אפשר למצוא חינם בכאן בוקס, האפליקציה לטלוויזיות חכמות.
אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה שעה. עכשיו, משחקי הכיס, עם ליאל קייזר. שלום ליאל.